שהוא איש מאוד יקר ואחד מאנשי מקצוע שאני הכי מעריכה. מעבר למה שתכף תשמעו על פועלו, הזדמן לי לעבוד מאוד קרוב אליו בתקופה האחרונה על הכנס הזה, וזה עונג צרוף ומנש אמיתי, ואני מתכבדת להזמין את דוקטור יוב מיירס אחרי שאני אגיד קצת על פועלו. דוקטור יוב מיירס הוא פסיכולוג קליני, מדריך בפסיכותרפיה, אבחון והערכה, הוא מרצה בכיר במגמה לפסיכולוגיה חינוכית וקלינית של הילד, הוא מומחה לטיפול התנהגותי, קוגניטיבי, CBT, וטיפול פסיכודינמי חווייתי. הוא כתב מאמרים ופרקים בספרים על טיפול CBT, ויחד עם צופי מרום, שנאלצה ללכת כיכולה, אווה גלבוע ונילי מור, הוא העורך של שני ספרים בסיסיים, ואני חייבת לומר מצוינים, על טיפול CBT בילדים ומבוגרים. הספר, שבוודאי ראיתם אותו כאן בחוץ, על המדפים, עוסק בפתרון בעיות כשיטת טיפול, וזה גם יהיה נושא ההרצאה. בשם ההרצאה שאתם רואים, לכל פתרון יש בעיה, זה לא טעות. יוב מיירס, דוקטור יוב מיירס. זה נכון, זה לא טעות, ואני מאוד מאוד שמח שיש פתרונות, כי זה מאפשר לחשוב על בעיות חדשות. וזה הייתי המנוע גם בשביל קלינאים וגם במיוחד בשביל חוקרים. לכל בעיה יש פתרון, ג'רי, אך כל פתרון שלך גורם לנו לבעיה חדשה. בניגוד למי שאמר את זה לג'רי, אני מאוד מאוד שמח שכל פתרון שחשבתי שמצאתי הביא לבעיה חדשה, ולכן אני פה. אני רוצה אולי לספר בעצם לבנות את מה שיש לומר קצת כמסע אישי שהתחיל בחיפוש אחרי בעיה לפתרון, וזה התחיל לפני הרבה שנים בהאג, בירת הולנד. קצת שמאל אתם רואים משהו שאולי מזכיר לכם תמונה של פמיר, וזה עדיין באמת ככה, לא משלמים אותי לעשות תעמולה לנסוע להאג. באמצע אתם רואים מקום שלגביו יש רגשות מעורבים, זה הארמון של השלום, ואנחנו בארץ תקופה מסוימת מאוד מאוד חששנו שיתבעו אותם ילדים במקום הזה על כל מיני דברים שלא כל כך מצאו חן בעיני העמים. אבל זה מקום נהדר, כפי שאתם רואים, עם המון פרחים באביב. ובצד ימין גם מקום מאוד ידוע בהאג, מדורודן, ששם אפשר לראות את כל הולנד בקנה מידה קטנה. אז שם באמת התחלתי לפתח שיטה טיפולית, שאז קראתי לו פתרון בעיות, עם הילדים האלה. עכשיו אנחנו גם מאסתר וגם ציפי שמענו על זיהוי רגשות, על הבעה רגשות. אני מניח שלא יהיה לכם קושי לזהות מה הם הרגשות של הילדים האלה, מי הם הילדים האלה. והתחלתי באמת לעבוד עם ילדים, כלומר, ביישנים, חיישנים, אולי היום היינו אומרים חרדה חברתית. ועשינו מחקר מאוד מאוד גדול, מחקר השוואתי, שבו ערכנו השוואה בין שיטה קוגניטיבית לבין שיטה הומניסטית, רוג'ריאנית, וקבוצת של בקרה ברשימת המתנה, ומצאנו שהשיטה של פתרון בעיות, שעוד מעט אני ארחיב את הדיבור עליה, היא שיטה מאוד מאוד טובה שיכולה לעזור לילדים ביישנים או חיישנים, ובהולנד יש לא מעט, אנחנו ארץ קלוויניסטית, פתאום זה תיאור פרוידיאני של אנחנו. הולנד היא ארץ מאוד מאוד קלוויניסטית, ויש שם הרבה ביישנות וחיישנות. ביטוי מפורסם הולנדית עד היום הזה אומר, תתנהג כרגיל, זה כבר מספיק משוגע. אז מזה אתם יכולים להבין את שביישנות, וזה לא משהו זר לעולם, יש לא מעט
הולנדים שסובלים מהבעיה, ולכן באמת פה הייתה לי פתרון, הטיפול לפי השיטה של פתרון בעיות, לבעיה של חרדה חברתית. אחרי שאני סיימתי את המחקר ופרסמתי את המחקר בספר שנקרא Problem Solving Therapy with Socially Anxious Children, המשפחה שלי, אשתי וביתי, שזה עתה נולדה, עלינו ארצה, וחשבתי שיש לי פתרון נהדר לבעיה שחשבתי אולי הבעיה גם קיימת בארץ. עלינו ארצה ונקלטתי לתוך השירות הציבורי, ואז בעצם התגלה התמונה הבאה, נאמר לי שהרבה פחות צורך לטיפול בילדים ביישנים וחיישנים. הם אומנם קיימים בארץ, נאמר לי, אבל יש לנו בעיה הרבה יותר גדולה. לא הייתי כל כך מוכן לכך, אני מוכרח לומר, כי זה כיף לעבוד בעבודה עם ילדים חיישנים ביישנים, כי הם עושים מה שאתה מבקש, אתה מציע להם, הם עושים את זה והם נעזרים. אפרופו, כשכבר עליתי ארצה, זה היה טוב שאני כבר עשיתי את הדוקטורט שלי, מפני שאז התחלתי לקרוא מאמרים שאמרו שילדים ביישנים וחיישנים, לפעמים גם בלי טיפול, נהיים בסדר כשהם יותר מבוגרים ומתגברים על הבעיה. טוב שלא ידעתי את זה. אז אם לא היו מספיק אתגרים גם ככה, אז זה היה האתגר הבא, לקחת את המודל של פתרון בעיות, שעוד פעם אתם עוד לא יודעים מה זה, ולראות אם זה עובד עם ילדים עם בעיות של אלימות ותוקפנות. בסוגריים, אחרי שאני כבר התחלתי להפעיל תוכניות בעזרת הסטודנטים שלנו, אני קראתי כמה מאמרים שאמרו שבהרבה מהמקרים, גם עם טיפול וגם בלי טיפול, זה לא עוזר. אבל טוב שגם את זה לא ידעתי, כשאני עליתי ארצה וחשבתי לקחת את המודל. אז יש לי פתרון מעולה שהבאתי איתי, ומה הבעיה? זאת אומרת, למה זה מתאים? מה הבעיה? איך אפשר להשתמש בפתרון הנפלא שחשבתי שיש לי בהבטחתי. אז האלגוריתם, הכלל, אני אסביר את זה, זהב יש. באתי ארצה עם משהו שלגביו אני חשבתי שזהב יש. עכשיו קצת מחקר. עכשיו חשבתי איך לעשות את זה. הרבה פעמים אני יודע שאני מרצה ואני מאוד מתלהב מהמחקר, ואני מדבר על המחקר, ואז פתאום אני מקבל סימן 5 דקות לפני הסוף, שהזמן כמעט תם, ואז כמו שהרבה מרצים, אני חושב, כנסים מדעיים, אומרים, אני מאוד מצטער, מאוד רציתי להביא את ההדגמה ואת הדוגמאות, אבל אין לנו זמן, אז זה להזדמנות אחרת. אז כדי למנוע את זה, אני אשתדל ממש בצורה מאוד מאוד תמציתית, להגיד משהו במחקר. אני לא אציג לכם את כל הדברים האלה, למרות שבאמת הייתי יכול לעשות את זה, אני לא עושה את זה כדי לעשות תעמולה לספר, אבל אם אתם מעוניינים לקרוא על המחקרים בצורה יותר מעמיקה, הם מופיעים בספר. בכל זאת אני כן רוצה בתמצית לסכם. אז בתוך תחומי החינוך, תיאוריות על קוגניציה, תחום היצירתיות ותחום של תיאוריות למידה, במשך 30-40 שנה התפתחו תיאוריות שמצד אחד רוצות לתאר מה מאפיין אנשים שמצליחים בפתרון בעיות, מה עושים אנשים שהם מאוד מוצלחים בפתרון בעיות בכל מיני תחומים, גם בתחום של בעיות אישיות, גם בתחום של יצירתיות, גם בתחום של תעשייה, גם בתחום של חינוך. ועל סמך מחקרים דסקריפטיביים שמתארים את מה שמאפיין אנשים שמצליחים לפתור בעיות, התפתחו תיאוריות פרסקריפטיב, זאת אומרת תיאוריות שאומרות מה יש לעשות, מה צריך לעשות, כדי להגביר את הסיכוי שאתה בכוחות עצמך יכול לזהות בעיות,
להגדיר בעיות, לנתח בעיות, לפתור בעיות. מהם הכללים? מהם העקרונות? מה בעצם אולי הפורמולות או האלגוריתם שאם אתה משתמש בו, אתה מגביר את הסיכוי שאתה יכול בכל מיני סיטואציות למצוא מחדש פתרון שמתאים לאותה סיטואציה, לאותה בעיה. אז המסקנות העיקריות של אותם מחקרים זה קודם כל שפתרון בעיות היא מיומנות נלמדת, skill that can be learned and taught. זאת אומרת, נכון שיש אנשים כנראה שנולדים כבר מאיזו יכולת, משהו אינטואיטיבי שהם יותר טובים בפתרון בעיות, ויש לנו מחקרים על ילדים קטנים שיודעים לפתור בעיות, אבל בהחלט יש הרבה מחקרים, וזה מתחיל במחקרים שנעשו במסגרת של Head Start, התוכניות המאוד ידועות בארצות הברית, שלימדו ילדים מגיל 4 והלאה מיומנויות של פתרון בעיות, והראו שאם אתה מלמד את המיומנויות האלה, א', הילדים האלה יכולים להפנים את המיומנויות וללמוד אותם, כמו שהם לומדים הרבה דברים אחרים, וגם שיש קשר מובהק בין הקניית המיומנויות ושינוי התנהגותי, רגשי וקוגניטיבי. במיוחד פה מחקרים של ספיבק, שור, קבוצה במרכז הנמן בפילדלפיה, הראו כבר מגילאים 4-5 עד גיל 12, איך אפשר ללמד ילדים עם הפרעות התנהגות, ילדים עם בעיות של תוקפנות, אלימות, גם ילדים עם ADHD, איך אפשר ללמד אותם מיומנויות קוגניטיביות, ואתה יכול לראות שבלי שאתה מטפל באופן ממוקד ולא באופן התנהגותי בבעיות של תוקפנות ואלימות, אם אתה מלמד אותם את המיומנויות הקוגניטיביות, שמיד נראה באילו מיומנויות מדובר, לא רק שהם לומדים את המיומנויות, הם יכולים, אפשר לומר, בצורה ספונטנית ובכוחות עצמו ליישם את המיומנויות בכל מיני סיטואציות, וכתוצאה מכך יש הפחתה משמעותית מצד אחד בתוקפנות ואלימות, ומצד שני יש גם כן הגברה משמעותית במיומנויות פרו-חברתיות, גם אם אתה לא לימדת אותם את המיומנויות האלה בצורה מפורשת. זה מזכיר קצת את מה שפרופסור שכטמן, נדמה לי, גם כן הציגה, שבעבודה קבוצתית לפעמים, גם אם אתה לא מתמקד על בעיה מסוימת, שאם אתה מתמקד על דברים אחרים, משהו שקשור לגרופ קוהיז'ן, מה שקשור לדברים שילדים לומדים בקבוצה, שאתה גם יכול להשפיע על תכונות ועל מיומנויות, אפיונים שאתה לא ממוקד בהם בטיפול. אז אפשר ללמוד וללמד את המיומנויות בהקשרים שונים. זאת אומרת, גם במסגרות חינוך, גם בתעשייה, גם בתחום של יצירתיות וגם בתחום של הטיפול. וניתן ללמד ילדים מגיל 5 והלאה. זה הביא את האגודה הבינלאומית לבריאות הנפש, World Mental Health Organization, כבר בשנות ה-70, לכלול את פתרון בעיות, את היכולת לפתור בעיות, כאחד מהמרכיבים העיקריים של בריאות הנפש. וזה בא אחרי תקופה מאוד מאוד ארוכה, שבה ממדים רגשיים היו הממדים העיקריים בתחום של בריאות הנפש, אבל הפעם הראשונה שה-World Health Organization אימץ מודל קוגניטיבי, ובאופן ספציפי מודל של פתרון בעיות, כחלק ממה שמרכיב את בריאות הנפש אצל האדם, והרעיון היה שאם אנחנו יכולים ללמד כבר במסגרות חינוכיות, ולאו דווקא במסגרת טיפול, אלא אולי אפילו כחלק ממקצועות החובה בבית הספר, המיומנות של פתרון בעיות, אנחנו יכולים לתרום תרומה חשובה מאוד לבריאות הנפש של הילד. אז עליתי ארצה עם זהב ביש, אז איפה הזהב? אז פה זהב ביש. אני רוצה לגלות סוד, הזהב ביש הוא רק באלגוריתם, אבל לא באופן ממשי, לא מתעשרים מזה, זה רק כדי להגיע. אבל בהחלט זהב
ביש. אז מה הם, לפי כל המחקרים, מה הם המרכיבים העיקריים או המיומנויות העיקריות שאני בטוח שחלקית אתם באופן אינטואיטיבי אולי גם הייתם יכולים לחשוב עליהם. אז בקיצור נמרץ אני רק אציין אותם ואז אני אתמקד קצת יותר בכל אחד ואחד. אז השלב הראשון, וזה לאו דווקא באופן כרונולוגי, למרות שהרבה פעמים זה כן כרונולוגי, אבל זה לא בהכרח, זיהוי רגשות. עצור, יש בעיה. הרבה פעמים, עצם העובדה שאנחנו יכולים להיות מודע שיש איזושהי בעיה, זה צעד מאוד מאוד חשוב בשרשרת של פתרון בעיות. אז זה מאוד מאוד חשוב לשים לב למה שאתה מרגיש ולזהות את הרגשות, כי הרבה פעמים איזשהו רגש, לפעמים משהו מאוד מאוד עמוק, אומר לנו שיש איזושהי בעיה. זה לא תמיד ככה שהבעיה קיימת כמשהו קוגניטיבי סטרילי, אלא בכל זאת יש מעורבות רגשית. אני חושב שזה קורה להרבה מאיתנו, שאנחנו מרגישים משהו לא לגמרי טוב בגוף שלנו, אני מרגיש מה שאני לא יודע מה, ואז פתאום אני יודע, כן, אני יודע, מחר אני צריך להעביר הרצאה בפני כמה מאות אנשים. אני הרגשתי את זה, אבל אולי לא הייתי כל כך מודע לזה, אבל פתאום אני יכול להיות מודע לכך, רגע, איך אני עושה את זה? מה אני עושה? זה רק דוגמה קטנה. זה קורה בהרבה סיטואציות שבהן איזושהי תחושה עמומה מזכירה לנו שיש איזשהו קושי. אבל אז מאוד מאוד חשוב להגדיר את הבעיה. יש לי בעיה, אני מבין או מודע שיש לי בעיה, אבל בעצם מה הבעיה? ואנחנו נראה מה החשיבות המאוד גדולה להגדיר את הבעיה, אם להשתמש במושג שמוכר לכם, to frame the problem. איך שאנחנו מגדירים את הבעיה, כך בעצם אנחנו גם הולכים לקראת הפתרון, ואני אתן דוגמאות לכך. בכל מטרה, מה אני רוצה להשיג? בכל המחקרים מאוד מאוד ברור שקביעת מטרות זו מיומנות מאוד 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 חשובה, חלק אינטגרלי של פתרון בעיות. בדיקת אפשרויות ופתרונות חלופיים, החלטה, איזה פתרון עדיף, זה בעצם כבר, אפשר לומר, תהליך בפני עצמו, תהליך קבלת החלטות. שוב, המחקרים עוזרים לנו להבין מה אנשים שיודעים לקבל החלטות טובות, מה מאפיין אותם, ואם כך, מה אולי כדאי לעשות כדי להגביר את הסיכוי לקבל החלטות טובות. יישום וביצוע, תפעל ותתכונן למכשולים, וכל אותם מחקרים של שורה וספיבק ואחרים נמצא מאוד מאוד מעניין, שאחד מההבדלים הבולטים בין ילדים תוקפניים וילדים לא תוקפניים היה שכאשר הציגו בפני שתי הקבוצות בעיות שהילדים היו צריכים לפתור, שהילדים הלא תוקפניים הרבה פעמים באופן ספונטני, כאשר הם סיפרו מה הפתרון שלהם, הם הוסיפו מכשולים. זאת אומרת שזה לא היה משהו זזבן וגמרנו, אבל באופן ספונטני הם גם כן ציינו שהיו מכשולים, שהיו בעיות ואיך הם התגברו על הבעיות ופיתרו את הבעיה. אנחנו לא ביקשנו מהם, ושוב ספיבק לא ביקשו לציין מכשולים. הם עשו את זה מיוזמתם באופן ספונטני. לעומת הילדים התוקפניים והילדים האלימים, שתמיד אצלהם זה זבן וגמרנו, הלכה למעשה, הרבה פעמים, זבן וגמרנו, אבל גם כן כשהם מדברים על פתרונות, הם אף פעם לא באופן ספונטני הביאו איזושהי מודעות לכך שיכולים להיות מכשולים. ובסופו של דבר שחזור התהליך, איך פעלתי, האם אני מרוצה, ופה יש כמה תהליכים שאני לא ציינתי פה, יש פה תהליך של self-monitoring, היכולת לעקוב אחרי ההתנהגות שלך, לשים לב למה שאתה עושה, self-reinforcement, אם אתה משיג את מה שאתה משיג, גם להיות מסוגל לתת לעצמך איזשהו חיזוק. זה זהב ביש, ואלה בעצם אפשר לומר תמצית הממצאים של המחקרים התיאוריים, ה-descriptive studies, שתורגמו ל-prescriptive studies, זאת אומרת למחקר שאמר בואו נראה מה קורה אם אנחנו נלמד את המיומנויות האלה, האם אומנם א', אנחנו נצליח
ללמד את המיומנות, זאת אומרת, אם אתה לומד את זה כייצוג קוגניטיבי, וב' האם אתה יכול גם ליישם את זה בסיטואציות שבהן אתה נתקל בבעיה ואתה אמור לפתור את הבעיות. כאשר מדובר בילדים קטנים, וזה בעצם ציור של בוני שרק וקבוצה של חוקרים שלה, הם תרגמו את זה למשהו הרבה יותר פשוט לילדים יותר קטנים, ל4 שלבים, ובאמת הם גם כן בכל מקום שהם מלמדים את המודל של פתרון בעיות, הם עושים את הציורים והם תולים את הציורים בקיר של החדר של בית הספר, בכל מקום שבו הם מלמדים את המודל. מה הבעיה שלי? מה התוכנית שלי? רגע חושבים. האם אני עובד לפי התוכנית שלי? ואיך הייתה העבודה שלי? על הרגע חושבים אני אחזור באיזו אנקדוטה קצרה כדי להדגים את הנקודה של רגע חושבים. אז בואו נתחיל עם זיהוי רגשות. מה בגוף אומר לי שיש לי בעיה? וזאת אומרת שבקטע הזה, ושוב אני חושב, זה מאוד מאוד מתחבר עם מה שתי המרצות הראשונות הציגו, החשיבות המאוד מאוד גדולה של הזיהוי של רגשות, את הזיהוי וגם כן לתת שם לרגשות. אולי זה נראה מובן מאליו, אבל כמו שיש דיסלקציה וכמו שיש דיסגרפיה, אני לא חושב שאני מחדש לרובכם, אם אני אומר שהרבה ילדים אולי מרגישים דברים, גם אנחנו אפרופו, לא רק ילדים, אבל מתקשים מאוד או לשים לב למה שהם מרגישים כשהם מרגישים את זה בגלל כל מיני סיבות, אבל אפילו אם הם מזהים רגשות מאוד מאוד קשה לתת שם לרגש. אז חלק מאוד מאוד גדול של השלב הראשון שהייתי קורא זה השלב של ההתייחסות לבעיה, איזושהי פתיחות לכך, וזה בעצם מתקשר לנרמול בעיות, איזושהי מודעות לכך שבעיות הן לא משהו פתולוגי, הן לא משהו חריג, לא משהו סטיגמטי, לא משהו לא בסדר, אלא שבעיות הן חלק נורמלי, אינטגרלי, רגיל של החיים. מי כמונו בארץ, אני חושב יודעים את זה, אבל הרבה פעמים יש סטיגמה, יש שם רע לבעיות. בעיות זה משהו שלא צריך להיות. יכול להיות שכל התעשייה של Don't worry, be happy, כל מיני מסרים שמועברים בטוק שואוס וכל מיני תוכניות טלוויזיה, כאילו מעוררים את האשליה שלהיות בלי בעיות זה המצב הנורמלי, הנורמטיבי, הבריא. כאשר האמת היא שהמצב הנורמטיבי, הנורמלי, הבריא, הוא מצב שכל הזמן יש בעיות. וזה כשלעצמו כבר מסר מאוד מאוד חשוב שאנחנו מנסים לתת בכל המודלים של פתרון בעיות. לא כל כך פשוט לעשות את זה, אבל להעביר איזשהו מסר ולהביא להפנמה של הרעיון של בעיות זה משהו אפילו, אולי אפשר לומר מאתגר. אתמול מי שקרא את הארץ, נדמה לי שזה היה אתמול בארץ, סליחה, במוסף השבת של הארץ, היה מאמר קצר המרתק על מישהו שהתלונן על כך שאנחנו לאט לאט לוקחים מהשפה, מנטרלים בשפה את המילה קשה, והופכים את זה למאתגר. סוג של reframing. מי שכתב או כתב ולא זוכר, הוא מתנגד לכך, הוא אמר, במקום לומר שיש באמת דברים מאוד מאוד קשים, ולהאשים את המסגרות שגורמות לקושי הזה, אז אנחנו אומרים מאתגר כדי לקחת מהם את האחריות ולהעביר את האחריות עלינו, כאילו שאנחנו אחראים, ואם אנחנו לא מצליחים להתמודד, אז אנחנו אשמים, זו הבעיה שלנו, לכן קוראים לזה מאתגר. אני לא מסכים לזה, אני חושב שרפריימינג של מאתגר הוא דווקא אומר שלא משנה איזה קשיים יש, ויש המון קשיים שהם לא משותפים, אבל ברגע שאני יכול לראות אותם כמאתגר ולא קשה, אולי מתעורר אצלי משהו שמאפשר לי לגשת ולהתמודד עם הקושי. אז הנרמול של בעיות, לדבר עם ילדים מה זה בעצם בעיה, ולתת מקום מאוד מאוד מרכזי לרגשות, משהו מאוד מאוד חשוב,
שזה יוצא מהמודל הדסקריפטיבי, כי מה שאפיין את האנשים שהיו מוצלחים בפתרון בעיות, היה היכולת שלהם לשים לב למה שהם מרגישים, והרבה פעמים לקחת את הרגש שלהם, עצור מה הבעיה, כנקודת מוצא, לעצור ולהתחיל לחשוב, בתוצאה מכך לעשות התחלה לפתרון בעיות. הגדרת הבעיה. הגדרה מועילה מחצי עבודה. פה אני רוצה לתת שתי דוגמאות. בעיות הן, בעיניי, בעיות הן לא קיימות כאיזשהו משהו מחוץ לתפיסה שלנו, מחוץ לפרספציה שלנו. איך שאני מגדיר את הבעיה, זה כבר בעצם מצמצם אפשרויות מסוימות ומוביל אותי לכיוון מסוים. ילד שיאמר, אני רוצה שיש לו בעיה חברתית, והוא אומר, יש לי בעיה חברתית, איך אני יכול להיות הילד הכי פופולרי בכיתה, לעומת ילד שאומר, יש לי בעיה חברתית, מה אני יכול לעשות כדי שיותר ילדים ירצו לשחק איתי? דוגמה מאוד מאוד אולי פשטנית, מאוד מאוד ברור שהילד, ההגדרה של הילד השני פותחת הרבה יותר אפשרויות ויש לה הרבה יותר סיכוי להתחיל איזשהו תהליך של פתרון בעיות בהצלחה מהילד שמגדיר איך אני יכול להיות הילד הכי פופולרי בכיתה. ואני יכול להרבות בהרבה דוגמאות, אבל הרעיון הוא שיש ללמד מיומנות של להגדיר בעיות בצורה כזו שהבעיה הופכת למשהו שניתן לפתור אותה. יש ענף שלם בפסיכולוגיה חיובית, חלק מכם אולי מכירים את זה, שנקרא Solution Focused Therapy. זאת אומרת, הרעיון שאני בוחר את הבעיה לפי הפתרון, ולא את הפתרון לפי הבעיה. וזה קשור לעניין של ללמוד, לתת הגדרות שונות ולבחור את ההגדרה הכי מועילה. אני קצת רץ לזמן. בחר מטרה. אני בכוונה לקחתי את האיקון של משחק שנקרא קריאת בול, אני מקווה שזה נכון. אני משתמש במשחק הזה לעתים בעבודה עם ילדים. הרעיון הוא לא שלי, הרעיון של קבוצה של חוקרים בגרמניה, החוקר העיקרי מישהו בשם הקהאוזן, זיכרונו לברכה, שהוא עסק הרבה בחרדת בחינות ובכלל בחרדות. הרעיון הוא פשוט. זה מטאפורה בשביל עבודה עם ילדים ולהדגיש את החשיבות של לקבוע מטרות ראויות. כשאתה עומד במשחק בול קליעה ואתה עומד ממש סנטימטר לפני המטרה, אין שום בעיה לקלוע. אם אתה מתרחק 10 מטר, אתה כמעט ולא יכול לקלוע. זה מאוד מאוד קשה. אז מה החוכמה? מה הרעיון? הרעיון הוא להתחיל מה שיותר קרוב למטרה, ואז באופן הדרגתי אתה מתרחק, וכך אתה בונה את המיומנות לקלוע בול. אם אתה עושה את זה בקצב המתאים לך, אם אתה מתרכז, אתה בעצם מרחיק אתה מגביל את המרחק, אבל אתה שומר על האפשרות להמשיך לקלוע בול. זה מטאפורה של לבחור מטרות. מיומנות מיוחדת היא לבחור מטרות שהן מצד אחד לא מטרות יותר מדי קלות, ומצד שני לא מטרות יותר מדי מורכבות, אבל מטרות שהן יכולות לעזור לך בסופו של דבר, גם להשיג את המטרות הביניים, אבל גם את המטרה הסופית. לאלה מאיתנו שעוסקים בטיפול התנהגותי קוגניטיבי, אולי מצלצל המושג Successive Approximation, Systematic Desensitization, חשיפה הדרגתית, כדי להשיג בסופו של דבר מטרה שבהתחלה היא מטרה רחוקה מאוד. כמו עם הדוגמה של הילד, אז אולי אנחנו יכולים ללמד את הילד שרצה להיות הילד הכי פופולרי בכיתה, לפרק את המטרה הזו לתת מטרות ולבחור תת מטרות שהן יותר טובות למטרה של זה. מטרות מציאותיות מול מטרות אידיאליות, להגדיר במונחים מוחשים ולא מושתים.
גם משהו שמאוד מאוד יוצא מכל המחקרים על פתרון בעיות, עד כמה זה חשוב להשתמש בשפה של הילד ולהימנע ממושגים מופשטים. זה פשוט מובן מאליו, אבל הרבה פעמים אני חושב אנחנו מתקשים בעצמנו למצוא את השפה המתאימה לרמה של הילד ואת המטאפורות שהן מתאימות לילד כדי לתרגם את העקרונות של האלגוריתם למשהו שמובן לילד. ומטרות ביניים, או means and thinking, אותם קבוצת חוקרים של ספיבק ושורה, פיתחו מודל של means and thinking, היכולת לחשוב במונחים של אמצעים כדי להשיג מטרה, והם גם כן פיתחו מבחן נהדר שנקרא ה-means and problem solving test. 10 דקות? אוקיי. טסט שבו הילד שומע סיפור, ההתחלה של סיפור, בסוף של סיפור, והוא צריך למלות את האמצע של הסיפור. כדי למלות את האמצע של הסיפור, הוא צריך לחשוב על אמצעים שיביאו מהתחלת הסיפור עד סוף הסיפור. בדיקת אפשרויות ופתרונות חליפיים. יש שם כמה אלמנטים, וזה אולי הדבר המרכזי, הדבר העיקרי שיוצא מכל המחקרים, היכולת לחשוב על אפשרויות שונות. אנחנו אולי קוראים לזה חשיבה מסתעפת, divergent thinking, כאשר יש כמה עקרונות כמות מביאה לאיכות, כל שיש יותר פתרונות, הסיכוי שתמצא את הפתרון האיכותי יותר גדול. תפעיל את הדמיון בשלב זה, זה סוג של brainstorming. אל תחשוב על פתרונות מציאותיים, אלא תפעיל את הדמיון. כל שזה בניגוד לביטוי הקלוויניסטי, תתנהג רגיל זה כבר משוגע מספיק. פה אנחנו בעצם רוצים לומר, תפעיל את הדמיון, כל שזה יותר משוגע זה יותר טוב. חיבור בין האפשרויות, חשיבה מסתעפת, ובאדום כתבתי עצור, ביקורת ושיקול. אחד הדברים המרכזיים, בעבודה קבוצתית זה נהדר ומאוד מאוד קשה, אבל להשיג את זה, לעצור את הנטייה הספונטנית של הילדים לבקר אחד את השני. אבל זה גם כלפי עצמנו, אני יודע עד כמה זה קשה, עד כמה בהכנות להרצאה הזו, אני לא חשבתי על משהו ומיד אני כתבתי את עצמי, ומיד ביקרתי את עצמי, ואין דבר יותר הרסני, גם מבחינה פיזיולוגית, נוירופיזיולוגית, מצד אחד להפעיל את המערכת של היצירתיות, המערכת האקסיטטורית, ובמקביל להפעיל את המערכת האיניביטורית. זה לא הולך ביחד, זה כאילו שאתה עושה ככה, כמובן אתה לא זז. זאת אומרת, בסוגריים, אסוציאציה חופשית שלי, למרות שאני מטפל CBT, לפעמים יש לי אסוציאציה חופשיות. כרגע יש לי אסוציאציה חופשית, אני לא יודע אם זו הכללה נכונה או לא נכונה, אבל עד כמה זה קשה לנו לתת מחמאות אחד לשני, גם ילדים, עד כמה זה קשה לתת מחמאה, ועד כמה זה קל לתת ביקורת. אני לא יודע אם זה משהו לאומי, אם זה הבית שלי, שאני רואה את זה, אבל זאת התחושה שלי, אני לא יודע אם זה נכון, אבל מאוד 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 חשוב, לפחות לגבי עצמנו, להבין הרבה יותר קבלה וחמלה כלפי עצמנו, ולאפשר קודם כל את הזרימה של רעיונות, ולא בשלב זה לעבור לפס של ביקורת. אפשר להשתמש באין סוף כלים שקיימים בספרות הילדים, טוב, אינני יודע איך חוזרים אחורה, לא משנה. הספר של מירב שלי, ספר נפלא כדי ללמד ילדים חשיבה אינטליגנטית, זה הספר על הילד שלא יכול לישון, מתחיל לחשוב על כבשים, ובעצם הכבשים נתקלים בגדר, לא יודעים איך לעבור את הגדר, ואז מוצאים כל מיני פתרונות. דוגמה נפלאה של חשיבה מסתעפת, אבל יש אין סוף של כלים שבוודאי אתם יכולים להשתמש בהם. החלטה, consequential thinking, מה יקרה אם, בעד ונגד, יתרונות וחסרונות, המחיר בזמן מאמץ, שכל מול תחושת בטן. על זה אני רוצה לומר משהו, כי יש באמת לגבי תהליך של קבלת ההחלטות הרבה פעמים שאלה, האם זה משהו שאתה יכול לעשות באופן רציונלי, או זה עניין של תחושות בטן. אם אתם לא יודעים, מוכרים את זה פה, אם הייתם צריכים לבחור בין הספר שלי לספר של קלמן, אין לי שום ספק שיש לבחור בספר של
פרופסור קהנמן, שהוא קיבל פרס נובל בכלכלה, thinking fast and slow, מתורגם נגיד לחשוב מהר, לחשוב לאט, הוא מדבר על System 1 ו-System 2. System 1 זה המערכת האינטואיטיבית של פתרון בעיות, System 2 זה המערכת הרציונלית, והוא מראה עד כמה אנחנו מושפעים גם מהמערכת ה-System 1, מהמערכת האינטואיטיבית. מה שהרבה מחקרים מראים, שהשילוב הוא בעצם הדבר האופטימלי. זאת אומרת, כן להפעיל כל מיני שיקולים רציונליים, לאט ונגד, כמה זה עולה לי, כמה זמן וכו', אבל אז לאפשר, אחרי שמגיעים להחלטה, אז לאפשר להחלטה להיות שם, לא מיד לקבל את ההחלטות, לישון לילה, ואז בעצם למחרת, הרבה פעמים המערכת האינטואיטיבית, שבכל זאת היא מערכת מאוד מורכבת, יודעת לקבל את ההחלטה הנכונה. יישום וביצוע, האם יש המיומנויות הדרושות, אם לא יש ללמד את המיומנויות, העיתוי הנכון, משחקי תפקידים כמשהו מרכזי מאוד בתהליך, ובסופו של דבר שחזור התהליך, ומה התוצאה, הצלחתי, אם כן מגיע לי משהו טוב, הכל בספר של פרופסור קהנמן. משחקי תפקידים או חשיבה מדורגת, אחרי שאתה מלמד את המיומנויות, שוב, זה הכל מבוסס על המחקרים, יש קודם כל לעשות ליישם את העקרונות בסיטואציות מלאכותיות, במשחקי תפקידים, לפני שאתה מיישם את זה בחיים האמיתיים. יש הרבה מחקרים על כך שזה לא מספיק לעשות משחקי תפקידים, אבל שאתה גם לא יכול מיד לקחת את זה לסיטואציה שהיא סיטואציה מלאכותית. אפרופו, אני מוכרח להגיד פה דבר שם ביקורת על חלק מהטיפולים האינדיבידואליים. אני חושב שלפי כל מה שאנחנו יודעים במחקר, אנחנו לא יכולים להגיע שאם אנחנו מלמדים ילדים משהו בתוך סיטואציה מלאכותית של המטפל, המקבל, הסימפטי, האמפתי, אנחנו לא יכולים לצפות שזה יהיה מספיק כדי שהילד יוכל ליישם את זה, לא משנה מה המודל הטיפולי, מחוץ למסגרת הטיפולית. זאת אומרת שיש לבנות מצד אחד, באמת סיטואציה קצת מוגנת כדי להתחיל להתעמק עם המיומנויות, אבל יש אחר כך בצורה מונחית והרבה הדרכה וצמיחה, גם ליצור מצבים בחיי היום-יום, שבהם הילדים יכולים ליישם את פתרונות היום. אנחנו לפני כמה שנים עברנו די הרבה בבתי ספר לחינוך מיוחד, שבהם לימדנו את המורים ואת המורות לחינוך מיוחד, ויועצים, יועצות לחינוך מיוחד, לעבוד עם הילדים לפי העקרונות האלה. גם במסגרת של סוג של עבודה קבוצתית, אבל אחר כך גם כן בחיי היום-יום של הכיתה ושל בית הספר בכלל. בסופו של דבר יש זו התהליך, אחרי שאתה ביצעת, יש תהליך של ניטור, איך אני עשיתי את זה, האם זה יצא טוב, לא יצא טוב, ואם זה לא יצא טוב, אם לא הצלחתי, מה עליי לשפר או לבדוק מחדש. ובמובן מסוים זה מודל מעגלי. אני תיארתי את זה בהתחלה כמשהו חד-כיווני, אבל האמת היא שזה מודל מעגלי, שייתכן שיש כל הזמן תנועות בין השלבים השונים. כשאתה חוזר לשלב מוקדם, תלוי ואם אתה נתקעת במשהו ומה לא הלך ומה לא פעל. אז איך להשתמש במודל? אפשר להשתמש במודל כטיפול. עוד פעם, אני לא נותן לכם references, בספר יש כל הפרוטוקולים וכל כל השמות של החוקרים שמשתמשים במודלים השונים. אז אפשרות אחת זה לבנות טיפול מאלף עד תו לפי מודל של פרובלם סולבינג, כאשר כל מיומנות בעצם מתייחסת לשלב מסוים של הטיפול. ואתה מלמד את קודם כל, נגיד 5 עד 6 פגישות את כל המיומנויות, ואחר כך לוקחים את הבעיות שמתלהם הילדים בטיפול, והילדים מיישמים את העקרונות שהם למדו בפגישות הראשונות. אז זה טיפול כוללני, עסקת חבילה. אפשר לקחת המודולות, אפשר לקחת כל מיומנות ומיומנות בפני עצמה,
ולהשתמש בה בהתאם לצורך. זה יכול להיות טיפול שבו אני רק אשתמש ב-brainstorming, או יהיה טיפול שבו אשתמש רק במודולה של קביעת מטרות, אבל לא בכל היחידות שאנחנו ראינו. זה יכול להיות מיומנות מטה-קוגניטיבית שאני מלמד ושאפשר לשלב בכל שלב ושלב של הטיפול. זה גם מודל בשבילנו, זאת אומרת, אנחנו יכולים לפעמים להבנות טיפול כאשר המודל הזה בבק of our mind, ויש יותר ויותר מחקרים בזמן האחרון שאפשר להשתמש במודל כאמצעי חירום ומצב לחץ. כאשר אדם צריך לפעול במצב מהיר מאוד במצב לחץ, אין הרבה זמן, הוא לא יודע מה לעשות, הוא יכול להשתמש במודל, לעבור מהר מאוד על כל השלבים כדי לפתור את המצב שבו הוא נמצא. אז יש יתרונות וחסרונות, אני קצת אדלג עליהם. למי מיועד במיוחד? ילדים עם בעיות של תוקפנות, ילדים עם בעיות של חוסר מיומנות חברתית, מתבגרים עם דיכאון, ילדים עם איחורים התפתחותיים, ילדים עם חרדות, וילדים עם בעיות בספקטרום. אלה הם, הייתי אומר, האינדיקציות שנחקרו. אני חושב שיש הרבה יותר אפשרויות, אבל אלה האינדיקציות שנחקרו, ושלגביהן יש לנו איזשהו ביסוס אמפירי, אפשר לומר, מספיק כדי שמותר ליישם את המודל הזה עם הילדים האלה. עכשיו, מה שאני לימדתי, ניסיתי להעביר היום בזמן רץ, זה בעצם התורה על... אוקיי. יש לי באמת 5 דקות, זה נכון? לא. אז התורה על רגל אחד. פה אתם רואים תמונה, אני לא יכול להישבע שזה התמונה האמיתית, של שני חכמים מתקופת המשנה, הלל ושמאי. הלל היה ידוע בתור פסיפיסט, בתור אפשר לומר שלום עכשיו, ושמאי היה יותר ידוע כישראל ביתנו. בין שמאל וימין, קפדן ויותר ליברלי, כפי שאתם מכירים, בא הגר לשמאי וביקש ששמאי יגייר אותו על רגל אחת. שמאי, שהוא היה קפדני, חשב שזה חוצפה ודחה אותו וזרק אותו מבית המדרש שלו. אז הוא פנה להלל שהוא ידע שהוא יותר רך ויותר חמלה ויותר גל, והלל אמר לו, אוקיי, אני אלמד אותך משהו, ואהבת לרעך כמוך, או מה ניסני עלייך, אל תעביד לאחר, מה ששנוא עליך, אל תעשה לאדם אחר. זה אני יכול ללמד אותך על רגל אחת, ואידך זיל כלומר. והשאר לך תלמד. אז בגלל קוצר הזמן אני מצטער, אני באמת לימדתי אותך ואהבת לרעך כמוך, אבל אידך זיל כלומר.